היי כולם. הפחד הכי גדול שלנו בתור מנהלי מוצר זה ליצור מוצר שאף אחד לא ישתמש בו. מצד שני, החלום הרטוב, ההולי גרייל שלנו, הוא ליצור מוצר שלא רק משתמשים בו, אלא ממש אוהבים אותו. אנחנו רוצים ליצור מוצר שהמשתמשים שלנו יאהבו אותו. ומי שהיה פה בהרצאה הקודמת מבין למה. הדרך לעשות את זה זה באמצעות וואו מומנטס. זה לא צריך להיות משהו גרנדיוזי. הרגע הקטן הזה שאני משתמש באיזשהו מוצר ואומר, בונה, איזה מגניב, לא ידעתי שזה עושה את זה. המוצר הזה הוא בדיוק בשבילי. חוויה פרסונלית. חוויה פרסונלית, התחושה האישית הזאת מייצרת מלא וואו מומנטס. אני אתן לכם דוגמה על עצמי. אני אוהבת לרוץ, ואני משתמשת באפליקציית ריצה. והאפליקציית ריצה הזאת מושלמת בשבילי. היא מייצרת לי מלא וואו מומנטס. היא יודעת אם אני מתאמנת עכשיו למרות של 10 קילומטר או לחצי מרתון. היא יודעת אם אני עושה עכשיו ריצת נפח או אינטרוולים. היא אפילו ממליצה לי על פלייליסט בהתאם לסוג האימון שאני עושה. היא מכירה אותי. היא מושלמת בשבילי. ואם כבר אמרתי לכם שאני רצה, אז עוד כמה פרטים על עצמי. שמי רעות גולן. אני נמצאת בתעשייה קרוב ל-12 שנה. התחלתי בתור מפתחת ועברתי לתפקידי ניהול מוצר. יצא לי לעבוד גם בסטארט-אפים וגם בחברות גדולות. יצא לי לראות מוצרים שממש הצליחו ומוצרים שקצת פחות. בשנתיים וחצי האחרונות אני מנהלת מוצר בסולוטו. סולוטו זו חברה שהמטרה שלה היא tech happiness, לגרום לאנשים ליהנות מהטכנולוגיה שלכם. אתם מכירים את הקטע הזה שההורים שלכם קנו עכשיו טלפון חדש והם לא מסתדרים והם לא מצליחים להשתמש בו והם משגעים אתכם בשאלות? אז אנחנו מנסים לעזור לכם לעזור להם. כחלק מהשירות שלנו, יש לנו אפליקציה, ובאפליקציה הזאת יש שתי יכולות עיקריות. יכולת אחת זה תמיכה טכנית. אתה יכול ליצור קשר עם טכנאי, בשפה שלך, בכל שעה, גם בשיחת טלפון וגם בצ'אט. והדרך השנייה שלנו להגיע למשתמשים שלנו, זה באמצעות לשלוח להם פרטי תוכן רלוונטיים, טכנולוגיים, שמתאימים לרמה שלהם ושמתאימים למה שמעניין אותם. וקצת מספרים, כי כשתבינו קצת את גודל האתגר, יש לנו 128 מיליון משתמשים משלמים. לא בהכרח יש להם את האפליקציה שלנו, אבל הם משלמים עליה. יש לנו כל חודש כמעט 2 מיליון יוזרים אקטיביים, אנשים שמשתמשים באפליקציה שלנו, וכל יום מצטרפים 10,000 משתמשים חדשים. אז זה אתגר די גדול, כי יש לנו מיליונים של יוזרים, ואנחנו רוצים להגיע איתם לחוויה פרסונלית. חוויה פרסונלית יוצרת וואו מומנטס, וואו מומנטס מייצרים אנגייג'מנט. כיף לי. אני רוצה להשתמש במוצר הזה יותר. אני רוצה לחזור אליו. אני אספר עליו לחברים שלי. והכי חשוב, אני אוהב אותו. אבל אנשים שונים, יש צרכים שונים. אני אמרתי שאני אוהבת לרוץ, חלקכם אולי מעדיפים קרוספיט או אופניים. כל אחד מאיתנו הוא קצת אחר, יש לנו כל כך הרבה פרמטרים שונים, ואנחנו, המוצר שלנו לא פונה ל5 אנשים, והוא גם לא פונה ל10. אנחנו רוצים להגיע לעשרות אלפי יוזרים, אנחנו רוצים להגיע למיליונים של יוזרים. איך אנחנו מגיעים למיליונים של יוזר ועדיין יוצרים להם חוויה פרסונלית? תרגיל קצר, מי פה הורה? מי פה מתחת לגיל 30? מי פה אוהב לרוץ? אז אנחנו חושבים שקהל המשתמשים שלנו נראה ככה. הוא בעצם נראה ככה. מה זה אומר? כל קבוצת משתמשים שיש לכם, כל קהל לקוחות, לא משנה כמה אתם חושבים שהוא הטרוגני, אפשר לחלק אותו לקבוצות. ברגע שהצלחנו לחלק אותו לקבוצות, לזהות יוזרים עם מאפיינים דומים, אנחנו יכולים לספק לכל אחד מהם חוויה שמתאימה בשבילו, בין אם אתם אנשים של פיצה, או של המבורגר, או של גלידה, או גם וגם וגם. איך אנחנו עושים את זה? דאטה. דאטה זו מילה חזקה כזאת שאנחנו ממש אוהבים להשתמש בה. יש לנו מלא דאטה שאנחנו אפילו לא מודעים אליו. היוזר הגיע למוצר שלכם באמצעות מודעה בפייסבוק? אתם יודעים שיש לו פייסבוק. אתם אוספים usage patterns, אתם משתמשים, יש לכם מטריקות שמודדות את המוצר שלכם? הרי יוזר שמשתמש במוצר שלכם פעם בשבוע הוא שונה מיוזר שמשתמש במוצר שלכם כל יום, ובטח שהוא שונה מיוזרים שמשתמש במוצר שלכם רק פעם בחודש. Geolocation. אני אספר לכם רגע סיפור. לפני שבוע הייתי רעבה ואנחנו לא נוטים לבשל, אז הלכתי להביא אוכל. הסתובבתי ברחוב ליד הבית, מצאתי איזה בית קפה קטן בבן יהודה, נכנסתי, הזמנתי טייק אווי.
פעם ראשונה שהייתי במקום הזה. יום למחרת, הוא הופיע לי כפרסומת בפייסבוק. למה? יש לי את האפליקציה של פייסבוק מותקנת על הטלפון, ה-GPS שלי היה פתוח, פייסבוק עשו אחד ועוד אחד, והצליחו לייצר אצלי חוויה פרסונלית. הם המליצו לי על הבית קפה הזה שהייתי בו אתמול. יש גם נושא של user input. מה זה אומר user input? לפעמים אפשר פשוט לשאול את היוזרים שלנו. הרי אני עומדת פה ואני מסתכלת עליכם, ואני לא יודעת לזהות מי פה הורה או מי פה מתחת לגיל 30. הייתי צריכה לשאול את השאלה הזאת. ואם תחשבו על מוצרים שאתם אוהבים, תחשבו על ספוטיפיי, תחשבו על נטפליקס, תחשבו על מוצרים שאתם ממש אוהבים, הם כולם שואלים אתכם משהו באיזשהו שלב. דולינגו שואלים אתכם מה הרמה שלכם. ספוטיפיי מבקשים שתבחרו שלושה אמנים שאתם אוהבים. האפליקציית ריצה שלי תשאל אותי איזה סוג של אימון אני מתכננת לעשות היום. אפליקציית דייטינג תבקש ממני לספר על עצמי כדי למצוא לי התאמה טובה יותר. אפילו אפליקציות דיאטה תשאלו אותי אם אני צמחונית או מה העדפות הקולינריות שלי. כולם עושים את זה. וגם יש בזה משהו קצת נחמד, כי בניגוד לפייסבוק שפתאום המודעה הזאת מוסיפה לי ואני צריכה לחשוב שלוש פעמים, רגע, למה זה כאן? ברגע שביקשתם משהו מהיוזר והוא נתן לכם את המידע הזה, הוא מרגיש הרבה יותר בנוח כשאתם משתמשים בו. הוא זורם איתכם, הוא נתן לכם את המידע הזה. אפשר לעשות את זה, אבל אפשר לעשות את זה גם טוב, אבל זה קצת יותר קשה. מה שאתם צריכים לזכור זה שלושה דברים. יש לנו value, יש לנו timing ויש לנו context. מה זה אומר value? דבר ראשון, תגדירו לעצמכם את המטרה. איך אני הולכת לספק חוויה שונה יותר להורים לעומת לא הורים? ברגע שאני יודעת בתור המוצר מה אני הולכת לעשות, הרבה יותר קל לי לשקף את זה ליוזרים שלי, להראות להם מה ה-value שהם הולכים לקבל. איך אנחנו מראים ליוזרים מה הם הולכים לקבל? יש לנו שלוש דרכים, כנראה יותר, אבל אני אדבר פה על שלוש. דרך ראשונה, כולם משתמשים בזה. עוד פיצ'רים. תן לנו עכשיו, תקבל אחר כך. זו שיטה מאוד מקובלת, היא גם קצת מסוכנת. בינינו לבין היוזרים שלנו נבנית מערכת של אמון. ואמון זה משהו מאוד עדין שאפשר לשבור די בקלות. כשאנחנו באים ואומרים ליוזר, אנחנו ניתן לך עוד פיצ'רים, אנחנו מבטיחים לו משהו. אנחנו לא יכולים לגרום לו לחכות. זה צריך לבוא בעתיד הקרוב. עוד דבר זה פרסונליזציה, התאמה. ספוטיפיי ייתנו לי פלייליסט של מוזיקה פופולרית, אבל ברגע שהם יודעים שאני אוהבת איזשהו אמן או להקה, הם ישלבו אותו בפנים, הם ייתנו לי את התחושה הפרסונלית הזאת. כולם עושים את זה. אנחנו ניתן לך משהו, אתה רוצה שזה יהיה מותאם יותר לך? בוא ותגיד לנו, תן לנו קצת יותר. ועוד משהו שזה סוג של אבולוציה של עוד פיצ'רים, ואני קוראת לזה disabled features. אתם מכירים את זה שאתם נמצאים באיזשהו מוצר, ואז יש לכם איזשהו כפתור, איזשהו פיצ'ר מגניב, אבל אתם עדיין לא יכולים להשתמש בו. כי חסר לכם משהו, הייתם צריכים לתת עוד איזשהו פריט מידע, ברגע שתיתנו אותו, תקבלו משהו חזרה מיידית. אתן לכם דוגמה למשהו שאנחנו עשינו בסולוטו. יש לנו קבוצת משתמשים שאנחנו יודעים שהם קנו טלוויזיות. אנחנו לא יודעים מה הדגם הספציפי, וזה מידע שהיה לנו חשוב. שמנו ליוזרים שלנו במסך, בעמוד של הטלוויזיה שלהם, כפתור גדול, user manual, מדריך למשתמש. עכשיו, זה מגניב, זה חשוב, כי אנחנו יודעים מסטטיסטיקות ומחקרים שאנחנו עשינו, שיוזרים לא בהכרח שומרים את המדריך למשתמש, בהרמת יד מי פה יודע איפה המדריך לטלוויזיה שלו? בדיוק. אבל זה כן לפעמים בא בזמן טוב, והקהל משתמשים שלנו לא בהכרח האנשים שיכולים ישר לבוא ולמצוא את זה באינטרנט. שבזה אנחנו כאן, להנגיש את זה בשבילם. אז ברגע שהם באו והכניסו את הדגם הספציפי, הם קיבלו את הערך מיידית. הם באותו רגע הופיע להם המדריך למשתמש שלהם. כלומר, הם נתנו לנו משהו וממש באותו רגע הם קיבלו מידע בחזרה. טיימינג. טיימינג זה דבר חשוב. אנחנו יכולים לזהות שני טיימינגים שהם טובים ללאסוף מידע ממשתמש. טיימינג הראשון זה במהלך האונבורדינג. הרי כל מוצר, כל שירות שאני נרשמת עליו, אני בדרך כלל צריכה להכניס כמה פרטים על עצמי. כשנרשמתי לאפליקציות ריצה, הייתי צריכה להכניס גובה ומשקל כדי שהם יחשבו לי את השריפת קלוריות. כשנרשמתי לנטפליקס, הייתי צריכה לבחור שלוש סדרות שאני אוהבת. זה קורה. זה טיימינג טוב כי היוזר מצפה בשלב הזה, בשלב של ההיכרות, לתת כמה פרטים, בדיוק כשאתם נותנים כמה פרטים על עצמכם. אתן לכם דוגמה ממשהו שאנחנו עשינו בסולוטו. באנו ואמרנו למשתמשים שלנו, אנחנו רוצים להכיר אתכם טוב יותר.
בואו ותספרו לנו מה מעניין אתכם, כדי שנוכל לשלוח לכם דברים שרלוונטיים אליכם. הנושא הזה של התאמה, פרסונליזציה. לא תיתנו לנו כלום? תקבלו את הדברים הכי פופולריים. תיתנו לנו משהו? תקבלו משהו שהוא רלוונטי אליכם. עוד טיימינג טוב זה אחרי חוויה חיובית. תעצרו שנייה ותנסו לחשוב מתי הפעם האחרונה שאיזושהי אפליקציה ביקשה מכם לדרג אותה. זה תמיד היה אחרי שהשתמשתם, אחרי שסיימתי עכשיו ריצה, אחרי שהקו שלי במובית הגיע, אחרי שעברתי חוויה חיובית. ברגע שעברתי חוויה חיובית, אני מרגישה שקיבלתי משהו. וברגע שקיבלתי משהו, אני שמחה לתת בחזרה. המערכת הזאת של האמון, אני קיבלתי משהו עכשיו ואני שמחה לתת. אנחנו גם ניצלנו את זה. בסוף האייטמים הטכנולוגיים שלנו יש לנו איזשהו פידבק מודול. Thumbs up, thumbs down, האם זה עזר לך? עבור יוזרים שאמרו שכן, זה עזר להם. הם סימנו thumbs up, אמרנו להם, מעולה, אנחנו שמחים שעזרנו לכם, נשמח לעוד קצת פידבק, בואו תענו לנו על עוד כמה שאלות. הדבר האחרון זה קונטקסט. איך השאלה שאני שואלת עכשיו קשורה לחוויה שהיוזר הרגע חווה? זה נשמע טריוויאלי, הרי אם עכשיו עשיתי בינג' בנטפליקס ואני אסיים לראות איזו סדרה, הם ישאלו אותי בת כמה אני או אם יש לי ילדים, זה קצת מוזר. זה לא קשור עכשיו. זה נשמע טריוויאלי, אבל קל גם ליפול בזה. אנחנו רצינו לאסוף מידע על משתמשים, על המכשירים החכמים של המשתמשים שלנו. היה לנו שני values, value אחד מיידי. יש לנו אייטמים טכנולוגיים על מכשירים חכמים, על smart devices, ורצינו לשפר את ההתאמה שלנו, את הפרסונליזציה עבור היוזרים, ועוד value שהוא קצת יותר בשבילנו, לטווח הרחוק, רצינו לאסוף מידע. כי התחלנו לעבוד על אינטגרציות עם מכשירים חכמים, ורצינו לדעת מה המכשירים הכי פופולריים שיש לקהל המשתמשים שלנו. בגרסה הראשונה עשינו את זה quick and dirty. בואו פשוט נוציא משהו ונמדוד. אז בחרנו אייטם שהוא נורא פופולרי אצלנו במערכת. זה היה אייטם על security 5 tips to protect your iPhone from viruses. בסוף האייטם הזה שמנו כמה שאלות שקשורות לאיזה smart devices יש לך. וראינו completion rate של 11%, שזה לא טוב. למה זה לא טוב? כי 90% מהיוזרים שקראו את האייטם הזה החליטו לא לתת לנו את המידע. הקונטקסט לא היה מתאים. אז עצרנו רגע, עשינו חושבים, עשינו את זה שוב. פעם לקחנו אייטם כזה. What can your smart home do for you? מי קורא את האייטם הזה? או אנשים שיש להם מכשירים חכמים, או אנשים שמתעניינים במכשירים חכמים, ואז הקונטקסט הוא הגיוני להם. ואז ראינו completion rate של 53%. זה כמעט פי 5 מהגרסה הראשונה שלנו, וזה אומר שחצי מהיוזרים ענו לנו על השאלה, כי השאלה באה להם בטוב, היא באה להם בקונטקסט שהוא הגיוני. אז תמיד אפשר לשאול את היוזר? כן. תמיד צריך לשאול את היוזר? התשובה היא לא. לפעמים אנחנו לא נרצה לשאול את היוזר. למה? אם אנחנו כבר יודעים את התשובה. לפני כמה שבועות התקשרתי לבנק, ואז במהלך המענה הקולי התבקשתי להקליט את תעודת זהות שלי. כמה דקות אחר כך ענה לי הפקיד, ומה הייתה השאלה הראשונה שלו? מה תעודת הזהות שלך? זה מעצבן, כי הרגע נתתי לכם את זה. אם יש לכם אפליקציה שרצה על טלפונים סלולריים, אל תשאלו את המשתמש מה מערכת ההפעלה שלו, אם משתמש באנדרואיד או ב-iOS, כי אתם כבר יודעים את זה. אם אתם עושים מטריקות של שימוש, אל תשאלו אותי מתי הפעם האחרונה שהשתמשתי, אתם כבר יודעים אותה. הדבר הבא זה כשאתם לא יכולים להשתמש במידע. אני שאלתי מי פה הורה ומי פה לא, כי המטרה שלי היא לתת חוויה שונה לאנשים שהם הורים לעומת אנשים שהם לא הורים. מגניב. האם אני יכולה לתת חוויה שונה להורים לשלושה ילדים לעומת הורים לארבעה ילדים? אם כן, אז המוצר שלכם מדהים ותעשו את זה בכל הכבוד. אם התשובה היא לא, אל תשאלו את זה, אל תבקשו מידע שלא תשתמשו בו. והדבר האחרון, נושא שמוכר לכולנו, PII, ברגע שאתם מבקשים כל מידע שיכול לזהות את היוזר, שמות, טלפון, אימיילים, תוודאו שאתם יכולים להגן על המידע הזה. ואם אתם לא יכולים, אז תעשו שנייה חושבים ותעצרו, כי זה יחסוך לכם הרבה אחר כך. החלטנו לשאול את היוזר שלנו. מה צריך לעשות? מה לא צריך לעשות? אז מה צריך לעשות? דיברנו על זה. תראו את הvalue שלכם, תבחרו את הטיימינג הנכון ואת הקונטקסט הנכון, ותשתמשו במידע הזה כדי לספק חוויה פרסונלית. מה לא לעשות? אל תשאלו יותר מדי שאלות. אל תתישו את המשתמשים שלכם. הרי גם המשתמשים עם הכי הרבה רצון טוב, באיזשהו שלב התייאשו.
אתם מכירים את זה, אני זוכרת את זה משנה ג' באוניברסיטה, כולם עושים סמינריונים וכל הפיד שלי התמלא בבקשה תעזרו לי לסיים את התואר, רק תענו על כמה שאלות בשביל המחקר הכמותי שאני עושה. ואני מגדירה את עצמי כבן אדם יחסית טוב, אז כל פעם שהייתי רואה דבר כזה הייתי אומרת טוב, יאללה סבבה נמלא. 80% מהם לא סיימתי. באיזשהו שלב, השאלה 8 והשאלה 15, התעייפתי. שוב, אל תשאלו מידע שאתם לא יכולים להשתמש בו. אנחנו נורא אוהבים דאטה, אנחנו רוצים להיות דאטה דריבן, אנחנו רוצים, אם אנחנו כבר שואלים את המשתמש, נו בוא נוסיף עוד שאלה 2, מה זה כבר יכול לפגוע? זה דאטה דריבן, זה לא קסטמר דריבן, אתם כאילו תשיגו עוד דאטה, יכול להיות שזה יהיה על חשבון האמון הזה עם היוזרים שלכם, יכול להיות שיהיה לכם פה נטישה של משתמשים שלא מבינים כבר מה אתם רוצים מהם. והכי חשוב, אל תעשו את זה קשה, אל תעשו את זה מבאס, תעשו את זה כיף. תשתמשו באייקונים, תשתמשו בכפתורים, צבעוניים, צבעים, כמובן בקונטקסט הנכון, תעשו את זה כיף בשביל המשתמשים שלכם. דיברנו הרבה על איך אוספים מידע ממשתמשים, איך מחלקים אותם לקבוצות, אבל מה שהכי חשוב זה באמת להשתמש במידע הזה. ואם תחשבו על זה רגע, כל המוצרים שאתם משתמשים בו, משתמשים בפרסונליזציה, הם עושים לכם את זה. האפליקציית ריצה שלי תשלח לי נוטיפיקציה, את מתכננת לרוץ היום? כבר 8 ימים שלא רצת, היא יודעת מתי רצתי. נטפליקס, ברגע שראיתי ברייקינג בד ונרקוס, יצרו לי קטגוריה של סדרות לגבי סמים. הם עושים את זה, הם משתים לי פרסונליזציה בעקבות מה שאני עושה. וגם אנחנו ניסינו לעשות את זה ועשינו את זה לפעמים יותר טוב ולפעמים פחות טוב בסולוטו. שנייה על שיטת העבודה שלנו, אנחנו נורא מאמינים ב-MVP. שזה אומר, בואו נחשוב על הדבר הכי קטן שאני יכולה לפתח עכשיו, שייתן value למשתמשים. ברגע שנתתי להם איזשהו value, אני יכולה למדוד, לראות אם מה שעשיתי הוא בכיוון הנכון או לא בכיוון הנכון. בגלל זה הרבה פעמים התחלנו מאוד רף, התחלנו מאוד קטן, ובהתאם לתוצאות, למדנו. דבר ראשון שעשינו, והראיתי לכם לפני כן את הקומפוננטה שלנו באונבורדינג, היה לנו קבוצת ביקורת, משתמשים שלא נחשפו לקומפוננטה הזאת. הם משתמשים שקיבלו אייטם כללי, פופולרי, כן? Set up your iPhone with a quick start. בוא תתחיל להשתמש באייפון שלך. לעומת זאת, בקבוצה השנייה אנחנו רואים פה יוזרים שאמרו לנו שמעניין אותם security. הם קיבלו אייטם כזה. 5 essential security tips for your iPhone. האופן רייט שלנו בגרסה הכללית היה טוב. הוא היה 18% ומעל industry level. בצד השני, בצד הפרסונלי, הגענו ל-42% ויותר מפי 2. אגב, הגרסה הראשונה של הפיצ'ר הזה הייתה hard-coded. מי שבחר security תשלח לו את זה ואחר כך את זה ואחר כך את זה, מי שלא בחר תשלח לו את זה ואת זה ואת זה. ברגע שראינו שזה עובד, ראינו שיש לנו תוצאות טובות, הכנסנו את זה למערכת המלצות האוטומטית שלנו. שלב הבא שעשינו, השתמשנו במידע טלמטרי. עבור חלק מהיוזרים שלנו אנחנו יודעים כמה אפליקציות יש להם במכשיר. עבור חלק אחר, לדוגמה יוזרים של אייפון, אנחנו לא יודעים. אז יוזרים כאלה שאנחנו לא יודעים כמה אפליקציות יש להם, שלחנו להם אייטם שהמטרה שלו היא להבריא את הטלפון שלהם, למחוק קצת אפליקציות, כי הרבה אפליקציות מכבידות על המכשיר ומתות אותו. הם קיבלו את האייטם מצד שמאל, האם הטלפון שלך יש יותר מדי אפליקציות, ובסופו היה כפתור, call to action, CTA, לגשת לחנות אפליקציות ולמחוק חלק. הגענו ל-14% open rate ול-click rate, כלומר 38%, שלחצו על הכפתור ועברו לחנות. בגרסה השנייה היה לנו מידע פרסונלי מגניב. אנחנו יודעים כמה לך יש ואנחנו יודעים מה הממוצע. וידוע שכולנו אוהבים לדעת על אחרים. הרי מי פה היה רוצה לדעת כמה החברים שלו לעבודה מרוויחים. זה משהו שמעניין אותנו. אז כשפנינו ליוזרים כאן ואמרנו להם, לך יש 75 אפליקציות, למשתמש הממוצע יש 60. אולי כדי שתמחה כמה? אז דבר ראשון הגענו לאופן רייט של 24%. כמות היוזרים שלחצו על הכפתור הייתה 63%, ומתוכם 20% מהיוזרים נכנסו לחנות ומחקו אפליקציות. כלומר, הם קיבלו ערך מיידי, הם קיבלו משהו אקשנבול והם פעלו איתו. כאילו, יכלנו ממש למדוד את זה ולראות שהם מחקו חלק מהאפליקציות, שזה מגניב. הם קיבלו ערך מיידי, הם אוהבים אותנו יותר. ולפעמים זה לא כל כך עובד. פה אתם רואים דוגמה למשהו שעשינו כשניסינו להשתמש בלוקיישן כדי לתת חוויה יותר פרסונלית. היו לנו 3 קבוצות של משתמשים, כולם תושבי נשוויל. הקבוצת ביקורת קיבלה אייטם, הנה 5 המקומות הכי טובים להצטלם בהם בארצות הברית. להצטלם לאינסטגרם, אינסטגרם זה משהו מאוד חזק.
הקבוצה השנייה קיבלה על טנסי, והקבוצה השלישית קיבלה על נשוויל. וראינו אופן רייט כמעט זהה עבור שלושת הקבוצות. מה זה אומר? יכול להיות שהמשתמשים שלנו פחות חזקים באינסטגרם, יכול להיות שלוקיישן פחות רלוונטי. השקענו שבועיים בניסוי הזה, הוא נכשל, אבל כן למדנו ממנו, שזה חשוב. אז אם ננסה שנייה לסכם. אנחנו אנשים שונים, אנחנו לא עד כדי כך שונים, כל קבוצה אפשר לחלק לעוד קצת קבוצות. תגדירו את המטרה שלכם, מה אתם מנסים ללמוד, מה אתם רוצים להשיג. ברגע שעשיתם את זה, יהיה לכם הרבה יותר קל להראות את ה-value, לחשוב על הטיימינג הנכון ועל הקונטקסט הנכון. ואחרי שעשיתם את כל זה, ויש לכם עכשיו קהל לקוחות יפה שמחולק לקבוצות, תשתמשו במידע הזה, תיתנו להם חוויה פרסונלית. אם תצליחו לעשות את זה, תיתנו את החוויה הפרסונלית הזאת למשתמשים שלכם, אז לא יהיה לכם מוצר שרק משתמשים בו, יהיה לכם מוצר שאוהבים אותו. תודה רבה.